30 ביולי 2014, היום ה-23 למבצע צוק איתן. שיהיה לנו בהצלחה, ליאור שליין. שלום לכם. שלום לכם. תקופה לא קלה עוברת עלינו, הרבה הזקות, אין סוף התראות, מגוון איומים. אבל בימים האחרונים יש עזרה אחת שחוזרת שוב ושוב. לא להתבלבל. לא להתבלבל. לא להתבלבל, חברים. שלא נתבלבל. ובואו לא נתבלבל. לא להתבלבל. לפעמים קצת נתבלבלים. התבלבלתי. לא, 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 באמת. אני לא הבנתי, בנט, ממה יש להתבלבל? יש קונצנזוס של 87% בציבור לטובת המשך המבצע. כולם מדברים בכל אחד. כל הכתבים. כל הפרשנים. כל הקצינים במילואים. אפילו הפוליטיקאים אומרים כולם את אותו דבר. הצד השני לא מכתיב את מה שקורה, אנחנו מכתיבים את מה שקורה, אנחנו החלטנו מתי להפציץ מן האוויר, אנחנו החלטנו מתי להיכנס קרקעית, אנחנו החלטנו מתי להרחיב את המבצע הקרקעי. מתולדות עמנו אנחנו יודעים אמת פשוטה. עם הנצח לא מפחד. הצבא יכול, הצבא יכול. יש לנו צבא מוכן, הוא יכול לדרוס את חמאס, למחוץ את חמאס. הפכנו, יצרנו איזה פוביה, כאילו אימאלה. אימאלה! כלומר, אבאלה. כלומר, בנט, אח שלי. העם היהודי מצליח להיות מבולבל ואוהב להיות מפולג לגבי כל נושא. הרי אין שני יהודים בעולם שמסכימים ביניהם על משהו. אנחנו הצלחנו להביא לדרגת אידיאולוגיה מחלוקות כמו מאיפה מתחילים לאכול קרמבו מהכיפה או מהביסקוויט. איפה תוקעים את הקש בטרופית, בלמעלה או בלמטה? אשכנזים נגד ספרדים, דתיים נגד חילונים, נורית ויהודית, אופרה וירדנה, מאסטר שף נגד משחקי השף, כוכב נולד נגד דה וויס. מתחילים מהכיפה, הקש בלמטה, אשכנזים, חילונים, יהודית, ירדנה, לא אכפת לי, ואביב גפן מלך הוא עושה את התוכנית. אבל אף פעם בהיסטוריה שלנו, אבל אף פעם בהיסטוריה שלנו כאומה לא היינו מגובשים ומאוחדים כמו עכשיו. הרי כולם יודעים, ישראל נחושה, צהל בעליונות מוחלטת, העורף חזק, הצוק איתן. מישהו בכלל אמר משהו אחר? It's very convenient to sit in a studio and ask these questions. It's my four children in Ra'anana that are being targeted. Right now Hamas is continuing to shoot missiles on my own home, on my own children. Right now as we're speaking there are sirens going off across Israel. My own children in Ra'anana, aged 2-year-old, 4-year-old, 6-year-old, and 8-year-old, are in shelters. And we're not seeing the world really act against that. So we understand that we are on our own. We are on our own. בחושך. כל כך נדיר לראות פוליטיקאי ישראלי מדבר באופן רהוט גם עברית, גם אנגלית וגם פולנית. יש עוד מישהו שלפני רגע הסביר בעברית כמה ישראל חזקה ועכשיו רוצה להסביר באנגלית כמה היא חלשלושה? We've been fired upon now for days and days by thousands of rockets and missiles. 11,800 missiles were fired from Gaza into Israel. In the last week, more than 300. Today, as you see, the last rocket landed here in Ashdod, hour before coming here. Now, well, we just had, this is the siren that goes off on my phone. A rocket now is heading, as we speak, to Gedera. That's actually the city, the village that my mother was born in. At a certain point, you say, what choice have you got? What would you do? What would you do? We would tell them. I'm a netzach. לא מפחד. ואחר כך אנחנו מתלוננים על מנהיגים ערבים שהם מדברים בשפה אחת לעם שלהם ובאנגלית לעולם אומרים דברים אחרים לגמרי. אז בסדר, נכון, לפי בחינות המיצב ישראלים בני 17 ומטה לא מבינים אנגלית. אבל למי שכן, למי שכן, זה מאוד מבלבל. לא להתבלבל. אני מנסה. אני מנסה, תאמין לי, בנט, בדרך כלל אני טוב בדברים האלה. הנה, תראה, גנן בלבל בלבול בגן, בלבול גדול בולבל בגן. אני לא מבולבלות, אני מבולבלית. אבל איך אפשר לא להתבלבל כשרגע אחד ישראל מספרת כמה היא חזקה, ורגע אחר כך מוציאה סרטוני הסברה רשמיים כאלה? These rockets can strike deep into Israeli territory, placing nearly all of the population at risk. This means that millions of Israelis live under a constant terror threat. מה זה? יצרנו איזה פוביה, כאילו אימאלה. וזה רק חלק, תאמינו לי, יש עוד תשדירים. כנסו ל-www.go. הנה, תראו. איך אפשר לחיות ככה, שאתה
יכול להיות עם הטרקטור שלך בשדה וחורש את האדמה, ופתאום צץ לך מישהו מתחת לאדמה. תראה, פה צריך לבדוק. באמצע שדה. באו, בדקו, מנהלה. האסון שיכול להיגרם מהמנהרות הוא פחד אלוהים, אבל אני אופטימית. אני לא אופטימית. לא, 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 כי אנחנו הטובים בסיפור הזה וחמאס שרעים, אבל אי אפשר לשכנע את העולם שאנחנו יותר מסכנים. כשהסבל שלנו נראה ככה, ואז זה נראית ככה. זה פשוט לא משכנע אותם, את האנטישמית. עד שמחה יוב, אתה בלונדון, גם אתמול וגם היום, אלפים ברחובות נגד ישראל. בצרפת הפכו ההפגנות הפרו-פלסטיניות בימים האחרונים לזירת קרב של ממש. חלונות ראווה של חנויות בבעלות יהודית נופצו, ומפגינים החלו לעשות את דרכם לבית הכנסת הקרוב. אמרו שישראל מבצעת פשעי מלחמה, הייתה שם טענה שאפילו ישראל מבצעת ניסויים כימיים בתושבי עזה. מואה! Tastes great, more killing. וממנו יונית נעלבת אחי, הוא אמור להיות חבר. כל פעם אנחנו חוזרים על אותה טעות, אנחנו נוסעים לשכנע את העולם שהוא צריך לתמוך בנו מול המזרח התיכון המוסלמי, כי אנחנו מסכנים, במקום פשוט להגיד, כי אנחנו צודקים. כי למרות כל הטעויות שהממשלות שלנו עשו לאורך השנים, ברור שאנחנו מדינה דמוקרטית מערבית מתקדמת שמנסה גם להיות ליברלית ורציונלית, ואנחנו מוקפים באסלאם פונדמנטליסטי שגורר מדינות שלמות לחיים פרימיטיביים, בלי זכויות אדם, בלי זכויות לנשים, בלי זכויות לגאות ולגאים, אורנה. שלא לדבר. שלא לדבר על מה שהם עושים לבעלי חיים. וזאת הסיבה שהעולם צריך להיות בעדנו, כי אנחנו צודקים ומתקדמים, לא חלשים ומסכנים. וזה מה שמבלבל, בנט. כי מצד אחד יש לנו צבא חזק וכלכלה יציבה והייטק וסייבר ונובל והכל, ומצד שני אנחנו מוקפים רוצחים שרוצים להרוג אותנו עם טילים ומנהרות וחגורות נפץ. אנחנו כמו סופרמן שמתגרד כל היום כי הוא אלרגי ללייקרה. אנחנו כמו איירון מן שרץ עם מטריה בגשם כי הוא מפחד מקורוזיה. אנחנו כמו וונדר וומן שאוכלת חרה כי היא מעלה לאינסטגרם תמונה שבה היא מתפללת עם נרות שבת. אז מספיק להתבכיין לעולם באנגלית כמה אנחנו חלשים ובסוף לחטוף תמונות כאלה. ומספיק לשלהב את צופי ערוץ 2 בעברית ולהדליק אותם עם כמה אנחנו גיבורים וחזקים ועם נבחר. ובסוף לחטוף תמונות כאלה. כמה עשרות אנשי ימין קיצוני הגיעו אתמול להפגנת שמאל נגד המבצע בעזה, סמוך לכיכר הבימה. כאשר נשמעו האזעקות לאחר השעה 9, הם החלו להכות את המפגינים. אז זהו, זה מה שיש לי להגיד, ואני גם יודע מה קרה לכם עכשיו. התבלבלתם. נכון, בנט, התבלבלנו. אנחנו גם חזקים, אבל גם חלשים. כי אנחנו גם ישראלים, אבל גם יהודים. אנחנו גם ציונים ולאומיים ימנים, ואנחנו גם בעד שלום וזכויות אדם, שמאלנים. והדרך לא להתבלבל היא לזכור. שמאל זאת היד עם השעון, וימין זאת היד בלי המספר. ואנחנו... ואנחנו צריכים להפסיק להתבכיין לעולם כמו קורבנות, ולהתחיל לנצל את הכוח ואת השכל שלנו כדי להתמודד עם המזרח התיכון הנורא הזה, ושיהיה לנו בהצלחה.